שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדרכה קצר של מערכת מודל. פעם נעסוק באורך, האורך המובנה של המערכת, האורך המעוצב, וברכיב חדש, גרירה והוספה של תמונה לרכיב. קליק על הסמל, כן, זה הסמל, סמל של תמונה, יפתח לנו חלון חדש. אם אתם משתמשים בדפדפן פיירפוקס, תופיע לכם האפשרות לגרור תמונות מהמחשב האישי אל החלון הזה שנפתח, אל המשבצת הכחולה. אם אתם משתמשים בדפדפן אקספלורר או דפדפנים ישנים אחרים, תופיע לכם כאן שורה ריקה עם כפתור בראוז או עיון, אשר בעזרתו אפשר לבחור קובץ אחד או יותר מהמחשב האישי שלכם. האפשרות הזאת מיוחדת לסטודנטים, שבדרך כלל אין להם גישה להעלות קבצים. אפשרות זו מאפשרת לסטודנטים ולתלמידים להעלות קבצים בכל מקום במערכת מודל שמצוי רכיב של אורך. אני פותח תיקייה מקומית עם מספר תמונות. אני יכול לבחור תמונה אחת, לגרור אותה, לשחרר אותה מעל המשבצת הכחולה. שימו לב, התמונה עולה ומועתקת למקום הזה. אני יכול, ברגע שהתמונה עלתה, ניתן להקליק על הוסיף התמונה לאורך. אני אצמצם את זה. שימו לב, התמונה כעת שובצה בתוך האורך. ניתן כמובן לשנות את גודל התמונה אחרי שהיא הועלתה לאורך. יפה, זו התמונה. תמונות נשמרות בקורס בתיקייה מיוחדת עבור כל סטודנט, כך שבזמן שנגבה את הקורס גם התמונות יגובו יחד איתו. כעת ניתן לשמור שינויים. אני רק רוצה להדגיש עוד אפשרות אחת, אני פשוט ממקם את הסמן בכל מקום בו הייתי רוצה להוסיף את התמונה, ופותח שוב את החלון. שימו לב, אני אמקם אותו פה בצד ויפתח שוב חלון מקומי. אפשר לסמן מספר תמונות, לגרור אותם ולשחרר מעל המשבצת הכחולה. בוא נראה שוב, אולי לא הייתי זריז מספיק, ולשחרר. אוקיי. אתם יכולים לראות איך התמונות עולות, 1, 2, 3. ברגע שהתמונות עולות, אפשר ללחוץ על הכפתור הוסיפו תמונה לאורך, והתמונות יתווספו לאורך. שימו לב, יש להמתין עד שכל התמונות עלו לשרת, לפני שאתם סוגרים את החלון. בברכה ובהצלחה לכולם.